בשעות הבוקר המוקדמות, ב-6:30 לערך, אנחנו נעמדים במרפסת, לאור האזעקות, נכנסנו לממ"ד, בתוך כדי שאנחנו נכנסים לממ"ד, אנחנו רואים את הטנדר עם המחבלים, הטנדר הלבן שנמצא מימין הבית על הכביש, ואז אנחנו חווים פגיעה ישירה בתוך הבית של מספר כליים, ולאחר מכן רסיסים כתוצאה מהרקטה שנחתה בסמוך לבית. אנחנו בממד מהבוקר, אנחנו בבית, לא יצאנו, אנחנו מתוקשרים עם האחים, מתוקשרים טלפונית רק. וזהו, עד שיעבור זעם, עד שנקבל הנחיות אחרות. זה הקליע. זה הקליע, אלה שברי הרסיסים שחדרו לבית, זה תרמיל. אם זה ייגמר ב-100 נרצחים, נגיד תודה רבה. הם פה הסתובבו. הם היו בחניה.